Yo, Nata, vos. Después está. Yo, estoy en YouTube, Survivors Beta 3, כן. מקווה שתהנו, צריך לאסוף פה 11 דפים, לא 8. 11, אני יודע, זה מראה, זה כי זה שלמי, זה דומה. זה דומה, אבל עכשיו, זה קצת שונה. תיזהר אם אתה עורר עיניים אדומות, אתה בורח בלי להסתכל אחורה. וואי וואי, אני מפחד. אתה לא היחיד פה, אין, נראה שראיתי דף, נראה אתה שראיתי. אתה רואה? אתה ראית לא. דף? וואי, קשה לזוז פה, זה קשה זה. נכון? טוב, אני בוא ניכנס למנהרה, בוא נתאבד על עצמנו. בוא, פתאום אני רואה עיניים אדומות, אז זה... אוקיי. הנה דף. איך אני... איפה? אה, לקחת אחד. טוב, איפה אתה? נאבדת לי. הנה, אני מאחוריך. נאבד? אה. איזה דופן. ראיתי. מכאן, נדליק פנס. אני לא רואה, איך... רגע. לא רואה, איך מדליקים פנס, אימא לב. קליק אני. אוקיי. וואי, זה קשה לזוז פה, אתה לא מבין. נכון. אני לא רגיל לזה. אני גם, לא, פשוט תרוץ קדימה וזהו. מה זה, כמו ינוס לב? כן, מה זה? מה זה שם? אה, כלום, לא משנה. אני יודע, אני סתם רץ פה. וואי, עשינו עיגול, עשינו מעגל. אז בוא נרוץ ישר לעצים, בוא. בוא, תתחיל לרוץ. אני רץ. זהו, תתחיל להתעייף, אז תתעייף. פאק, אני מתעייף. לא, זה. אתה מתעייף, הוא... מה נגיד שהוא בא? תשמע, אם הוא בא אליך, הוא מביא צרכה, הוא שרמו אותה, תיזהר. פאק. סירקתי בזה מחבקים. נו, אני לא יכול לרוץ. נו, רוץ, אני רואה אותך רוץ. אני לא יכול. למה? אז חכה, חכה, חכה. לא, חכה, אני עושה סיבובים, שלא יראה אותי ואתה רוץ. נו, אני לא יכול... עכשיו אני יכול לרוץ. יופי, אבל לא לרוץ הרבה, עד שנתחן לך ריצה, אתה רוצה כבר לבזבז אותה. הנה, הנה, במטוס, במטוס, במטוס צריך להיות משהו. לא זוכר אם פה או בקניון. הנה, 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 דף, תיקח אותו. מה זה? I like blood. בלאד, כן. סימא שלו. פאק. הבעיה שאני יודע מה, שיט, אני לא יכול לרוץ עכשיו, איזה פאק. אני יכול, וואי. אין לך לרוץ. וואי. אני לא יכול לרוץ. אני נגיד. מלא. אני לא יכול לרוץ. זה בזונה. לא, אני יכול לרוץ. וואי, הוא הביא אותי כוזרק. חכה לי, אמנה! אני בורח ממנו, מה נראה לך? איזה מפקיר! לא, ברור מה! בואו, תחתוך, תחתוך, יצא מדף, תחתוך, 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 תחתוך אליי. תחתוך? כן, נקרא. אם אתה רואה משהו כזה אדום, כמו רמזון... אני ראיתי רואה איך זה הביא אותי, באמא שלי קפץ לי הלב. זה מה שמעצבן, אתה... בואו, תרוץ! אין, זה לא כמו סנר שיש מוזיקה, זה... בבומבה, מה... הנה, אני רואה דף, אני רואה דף, אני רואה פה דף, רואה אוטו? כן, בוא. אה, פאק, אני עייף. פאק, לא. טוב, יאללה, בוא. דקה, אז תקשו לבא. אני עייף. נהדר, זהר, עובדו כבר עכשיו. טוב, בוא, נהדר. תקדם, תקדם לאט לאט. תרוץ, וואי, הכף יד שלו. שלוש, אין, אני חייב לסיים את זה, אני חייב לסיים את זה. אהה, נראה לך? טוב, אני יכול לרוץ. יאללה, בוא. חכה. עדיין, הנה, יפי. יכול. לא, לא צריך לקחת זמן, לא צריך... הוא מכון, הוא מכון, רוץ, רוץ, מכון, הוא מכון, תהיה, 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 איפה? ראיתי עיניים אדומות, ראיתי אותו. הנה, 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 רוץ. איפה אתה? הנה אתה, אוקיי. לא יודע, מה, כזה היה מסתכל, הוא מתעצבט עם רלי, עם משקפת, הוא מתעצבט עלינו. לא יודע, מה זה זה? איך עיניים זוהרות יש לו? הוא אומר, יש לו מחזיר אור. חכה טראמפ. אני לא רואה אותו. אני גם לא רוצה לראות אותו. עדיף שלא נראה. שוב, טוב, אין פה כלום, זה היה בוא נמשיך. בוא, בוא, חבוד פרנס. זה הכי מלחיץ, תכבד, הכי מלחיץ. וואי, עזוב, עדיף. אוי לא! פאק! תברח! תחיבית. איפה הוא? לא יודע, רואה, בוא. לא בא לפה. אין, הוא שם איפה שם. לא יודע, הוא נעלם, אני לא רואה אותו. אני גם לא רואה, פאק. אני צריך פנס. פה איפה שהוא, אמור לפה להיות איפה שהוא, ראיתי אותו לפני זה. תכבד, תכבד דף, עזוב אותו, עזוב את המענק הזה, אני חייב סיים. תכבד, תכבד את הפנס שנייה. לא! מה? וואי, סיכן אחורה. איפה אתה? בוא. מה אתה גמור? איפה אתה? מה זה לפוג את זה לחול פיסטי עכשיו?
יואו! שי, אני רואה אותה, אני רואה אותה, וואי, איפה היא פיסטי? בוא, בוא, בוא. בוא לידך. איך, אני, התור, התור הוא בא, היה ממולי, והיה כזה... אני לא שמעתי את זה, אני לא שמעתי. בצעקה. וואי, וואי. אני לא שמעתי את זה דווקא. וואי, אתה חנות בעד הידה, בוא, בוא נמשיך. סמיר. עושים סיבובים, מהי? וואי, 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 מה קורה? נאמר, תראה, תראה, הוא בתוך העץ! איפה? הוא בתקוע בתוך העץ! מה, הוא כל הזמן צועק דווקא כשאני מסתכל עליו, וזה באסה? וזה מלחיץ, אתה יודע. לא יודע, לא יודע, אני יודע, אני עייף, אני עייף, אני עייף, אני עייף, עייף. אל תפקיר אותי. לא יודע, לא ביי, סתם. הוא באחורי, תסתכל שנייה. לא, אני לא רואה אותו. העץ פה עץ ענק מפריע לי, אני לא רואה אותו. זהו, לא רואה פה. הנה, זהו, אני לא אוהב את זה. זהו. איך בא לי פעם אחת שהוא יצעק עליך ולא עליי? ממש תראה מה זה להיבהל. יואי, חזרנו להתחלה, תראה. איפה? תראה, ההר הזה. וואי, באמת. בוא, בוא. איזה זין. סיפרת השאלה שלה לקפות פה לעשות ממש... מה, הוא צרח עליך? כן, עוד פעם. איפה? אני לא רואה אותו. אני לא רואה אותו, אבל אני לא יכול... מזל שלא בא אליי. וואי, אין לי מזל במשחק הזה, אה? אז תרוץ אתה, אני מאחוריך, תרוץ אתה, אתה טובי, אני מאחוריך. אבל חכה, אני לא רוצה יותר מילה, תתעייף, התעייפת? לא. יש פה מטוס, וואי, איך זה מבלה? הוא צעק עליי, הוא צעק עליי, הוא גם צעק עליי. הוא צעק עליך? עוד שנייה, הרגו אותי. זה שנייה, הוא מתקרב לך, הוא תופס אותך, המנה כזה, הוא תופס אותך, הוא תופס אותך, רשום לך, you are dead. אני יודע. מה, איפה הדפים, נו, מה? לא יודע, הנה המטוס, נמשיך לשאר. בא לך להתבצע או שנמשיך ביחד? לא, ביחד, בכל. איפה אתה בכלל? מה, יאללה? בוא, בוא, אתה חוזר אחורה. פאק, אני עייף, אני עייף, אני עייף. באמת. רגע, איפה עכשיו שאלה, בוא? חווה את הפנס. חוויתי. אה, אני לא רואה כלום. גבולי. פאק. בוא לך, איפה צריך לדעת? איפה? הנה הוא, ראיתי אותו, אני בורח. בוא, בוא, אני לא נתן. לך, אך, סגר אחורה. ראיתי, בוא, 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 בוא. שיט, אני עייף. אה, בעצם לא. אני, אוי, הנה, זה המשך, תראה. לא יודע, איפה אתה בכלל? אני נתן, בסדר. בוא, בוא. רגע, אני מאחוריך, חכה, חכה, אני מאחוריך. לאן אתה הולך אבל? מסתכל עליו. בוא, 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 לאן אתה הולך אבל? לפה. תראה, אתה הולך לעשות דפים אבל, בוא, הנה. תראה, זה המשך, בוא. איפה המשך? יש משהו חוץ מ... לא! הנה, ראיתי אותו. פאק. מה לך, ערוץ עליו? לא. אה? לא. לא, אתה נאבד לי, עצור רגע. איפה אתה? וואי, יש לי, אני אומר לך, האנשים שיסגלו את הסרטן יכולים להיבהל לך ושארו. איפה את הדפים האלה? הוא צעק עליו עוד פעם. אולי, הוא צועק עליך הרבה, אה? כן, כי אני כל הזמן מסתכל אחורה. מאה שעה אני לא מסתכל אחורה, זהו. לא, שראיתי אותו? לא, לא ראיתי. אני כל הזמן מסתכל אחורה, לראות איפה. לא, אני לא רואה אותו. או, בלי, יא! בלי! שמעל הבוק! נכון, צלי! נכון, קפצת? חרפה לי את הביצים שלי! וואי, וואי. מה, תראה מה זה עושה, אתה מוביל אותנו בעיקופים! בוא, בוא, תעקום אחר, תעקום אחר. אני לא יודע לאיפה ללכת. לא, ירוץ! רוצה לרוץ אליו? לא, עוד מעט, לא עכשיו. ונעצור את הפרק. בוא, בוא. בכן נראה לי לא נגמור על זה. מה, איפה הוא? אתה נראות? איפה אתה פה? אה, תלו! עכשיו אתה אומר לי!
איי איי פאק אני עייף, אני עייף, פאק אני עייף, אני עייף, אני עייף, אני עייף, אני עייף, אני עייף. די, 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 אבל עייף! אני עייף, די! לא פר, אני עייף, אני יכול לרוץ. בוא. אני לא יכול. או, עכשיו אני יכול, בוא. אבל לא לרוץ הרבה, לא. בוא, בבקשה, תעקוב אחרי, אתה עוקב פעם, מביא אותנו בעיקופים. טוב, אני... תברח. די, למה הוא בא? למה הוא בא אליי? הוא בא אליי, נכון. באת אליי, זהו. כן, לאיפה ללכת, פאק. נכון? כן. לקחתי אותם. אני עכשיו שם. לקחתי את הדף, אל תכנס לשם. לא, בסדר. איזה, מה זה, הוא זז, הוא רץ, הוא יכול לרוץ. וואו, אתה אומר, אני מחרבן את הביצים שלי כבר, אני חושב שאני אשלשל אותם. מה זה? טיטר, זה לא פייר, מה זה? מאיר, רמה. אני בורח, אני לא יודע מה איתך. די. אוי, בלה. איפה אתה? רוץ למטוס. איזה הוא דופק אותי לך בתחת. אני לא יכול לרוץ. אוי, אוי, הנה הוא. הוא לא יכול לראות אותי, כי אני מאחורי העץ. הוא לא יכול לראות אותי. אתה רואה, אתה מסתובב, אתה רואה אותו מולך. תראו. בסדר, הוא לא רואה אותי עכשיו. תרוצי כבר יקוסית! איך הוא הגיע? לא, אני רוצה להבין איך הוא הגיע לשם, אני רוצה... אבל הכי בסיס שאי אפשר לקפוץ. בוא למטוס, נו. איזה אונסטי, אני מנסה למצוא אותו, לא מצליח. אוי, הוא תקוע! הוא תקוע מאחורי... לא, הוא תקוע בעץ והוא צורח. איך הוא תקוע בתוך העץ והוא צורח? זהו, הוא לא רואה אותי. או! מצאתי משהו. ככה זה גם! פאק, נראה לי הגעתי להתחלה. כן, הגעתי להתחלה. אני במטוס, נו, אז הגעתי למטוס. מה, אתה במטוס? כן. פאק. סימן, תחזור. וואי, נראה לי כבר אנחנו צריכים לעצור. יש עוד קצת. כמה זה קצת? לא יודע. סימן, תחזור למטוס. אני הולך, מנסה. מה, ואחר כך שהוא יתפוס אותי גם? הוא הולך אחריך, הוא לא הולך... הנה הוא, פאק, ראיתי. בוא, ראיתי, ראיתי. אני גם ראיתי, אני לא ראיתי. ראיתי, איי, אמלי! אני ראיתי אותה, הנה אתה, הנה אתה! לא, אתה חזור. אני מסתכל עליו ככה והוא לא עושה לי כלום. מסתכל עליו מאחורינו. תברחו מאחורינו. יש לו פרווה שחורה, אתה יודע? כן. אני ראיתי אותו, אתה יודע איזה קרוב ראיתי אותו אליי? ממש, במטר לידי. ג'וב, נראה שנעצור פה. אוקיי. שוב, כפי שנהנתם? כן. אנחנו לא... טוב. נתראה בפרק הבא. ביי. ביי.